תמיד בוקר טוב לחברינו האהובים מצד שמאל. באמת בוקר טוב שיהיה לכם, מעומק הלב. הבנתי בימים האחרונים שיש בעיה במשפט נתניהו, והיא לא המשפט, ולא התוכן, ולא הראיות, ולא העדים, ולא החקירה הנגדית, ולא כל התיק הזה שקורס. הבנתי מה הבעיה. ככה גיליתי מחבריי בצד שמאל, ברשתות החברתיות, השופטים. השופטים הם הבעיה. ועל זה אני שואל באמת, באהבה רבה ובחיבה רבה, באמת? באמת? השופטים הבעיה? השופטים? תגידו, זה לא אתם שכבר חצי שנה מתרללים אותנו ומטרילים אותנו בנושא הזה של עצמאות בית המשפט? בנושא הזה של אוי אוי אוי, מה יקרה? מה יקרה אם פוליטיקאים יבחרו שופטים? אוי אוי אוי, אם יהיה שופט אחד בבית המשפט העליון, המחוזי, השלום, העבודה, המשפחה, שנבחר חס ושלום, חס ושלום על ידי נציגי ציבור, עצמאות מערכת המשפט, עצמאות השופטים ועצמאות בית המשפט, הסברתם לנו. זה סם החיים של כל דמוקרטיה שמתפקדת. ואם לא תהיה עצמאות לבית המשפט, אז המדינה הזאת פשוט תהפוך לאיראן, ונצטרך ללכת ברחובות ולשרוף את נדבג, ולשרוף את הכלכלה הישראלית, ולשרוף את הצבא, ולשרוף את הכל, כי עצמאות בית המשפט קודמת לכל, אבל רגע, אתם עכשיו אומרים לנו שיש בעיה עם השופטים וצריכים להחליף את השופטים בתיקי נתניהו כי הם לא כשירים? זה לא עומד בסתירה לעניין הזה עם עצמאות בית המשפט? אתם לא מזהים את הקונפליקט המובנה, הלוגי, שלא לומר הפרדוקס, הבלתי נתפס בכלל? אז זה לא יכול להיות שיד אחת תסביר לנו חצי שעה שעצמאות בית המשפט היא חיים ומוות, ודקה אחרי זה כשאותו בית משפט מנהל את התיק, לא לפי ראות עיניכם, אבי אומר, רומז לפרקליטות בצורה די ברורה, א', שתיק השוחד או סעיף השוחד כבר לא. יותר מזה אומר לפרקליטות, לכו, לכו לסגור כבר את העניין הזה לטובת המדינה. אז פתאום השופטים לא טובים? פתאום צריכים להחליף את השופטים? אני קורא קריאות בהארץ, אורי מיסגב קורא לשופטים להחליף את עצמם. הם יכולים, הוא אומר. עוד כל מיני פובליציסטים, גאונים ועיתונאים מסבירים לנו, כולל דנה וייס. למה השופטים למעשה מועלים בתפקידם? למה הם עושים את עבודתם לא נאמנה? ורצוי שיעשו בדק בית ויבדקו את עצמם. רגע, אם יריב לוין היה אומר על שופטים בתיק נתניהו צריך להחליף אותם, או הם צריכים לפסול את עצמם, או אם מישהו מהימין, עיתונאי או אחר, היה אומר צריכים להחליף את השופטים בתיקי נתניהו, מה הייתם אומרים? איך הייתם מגיבים? איך הייתם מגיבים? הייתם טוענים שהנה הימין הישראלי רוצה לשרוף את המדינה, רוצה להרוס את הדמוקרטיה, ושולחים עוד עשרות אלפי אנשים לחסום את איילון, לחסום את צומת בילו, לשרוף את, לא יודע מה, הכניסה לכנסת, מה, אתם רציניים? אתם רציניים? אני אשאל את זה שוב, אתם רציניים? אתם לא שמים, לא שמים לב לחוסר העקביות? אתם לא שמים לב לעובדה שיש משפט אחד, והמשפט שמגיע אחריו פשוט סותר אותו, ואתם יוצאים להפגין על שני המשפטים? על מה הפגנתם אתמול? נגד השופטים בתיקי נתניהו? על מה הפגנתם? מי יודע כבר על מה אתם מפגינים? איש בשמיים, הקדוש ברוך הוא לא יודע כבר על מה אתם מפגינים. אנחנו יודעים על מה אתם מפגינים. אתם רוצים שהממשלה הזאת ונתניהו יסתלקו, ואתם כל פעם מחפשים סיבת אד-הוק מקושקשת אחרת, ועל הדרך אתם מוכרים את כל הדברים שבהם אתם נשבעתם לנו. הרי אנחנו יודעים איך נראה המצע של תקווה חדשה. אנחנו זוכרים את יאיר לפיד מדבר, אנחנו גם קראנו את המצע של בנט ושל ימינה, והרפורמה של לפיד היא, סליחה, הרפורמה של לוין היא האחות הקטנה והלא מאוד מפותחת של כל אחד מהפוליטיקאים האלה ודברים שהם אמרו. אז אתם יוצאים להבהיר את המדינה בגין הרפורמה, וכשפתאום בית המשפט לא מסתדר לכם, כי הוא פוסק פסיקות, או יותר נכון, הם רומז כל מיני רמזים לתביעה, אז צריכים להחליף את השופטים ואת בית המשפט? באמת? תקשיבו, אתם רוצים שניקח אתכם ברצינות? אז תהיו רציניים. בסדר? תהיו רציניים. תודה. וזה מכוון בעיקר אליכם, אהוד ברק ושקמה ברסלר, שם קוד ודומכם. שאר המפגינים שיוצאים לרחובות הם בעצם, בעיניי, אנשים שקצת נשבו בכל מיני אמירות והפחדות וקמפיינים מטורפים. אבל אתם, הברסלרים והאהוד ברקים, תהיו רציניים. נסו להיות רציניים, לפחות עקביים בחודשים הקרובים. תודה, מעריך, בהצלחה שיהיה לכם. זהו. הנה מונולוג בוקר יצא. באמת זה מגוח. תקשיבו, זה פרודיה. סליחה שאני ממשיך. זו פרודיה. זו פרודיה על השכל הישר, זו פרודיה על הרציונל, זו פרודיה על האינטגריטי, זו פרודיה על האמת, זו פרודיה על פוליטיקה, זו פרודיה על הפגנות, זו פרודיה על הכל פשוט, כבר מה שקורה פה. באמת, עכשיו להחליף את שופטי נתניהו. אין לתאר. אין לתאר. אין לתאר. זה פשוט. אין מילים כבר. אין מילים כבר. אין מה לומר. אין מה לומר. מצטער. זהו. בוקר טוב. גמרתי. תודה.